שלום מיכל. שלום תמר, שלום רועי. אנחנו עוקבים מקרוב אחר אירוע הדריסה בניו יורק. מיד התמונות והעדכונים האחרונים משם. הולך ומסתמן שלא מדובר באירוע טרור לפי שעה. שליחנו נתן גוטמן הצטרף אלינו, וגם עוד כותרות מעניינות לקראת ביקורו של טראמפ בישראל. חסות קצרה וחוזרים עם כותרות. חדשות הערב. ביקור נשיאותי, השטח מתחמם. הכנסת נגד שוברים שתיקה, פרסום ראשון, חוק חדש שיחייב נציגי עמותות שמאל להשתתף בדיונים בכנסת בעניינם. יש דברים שהם נוגעים לציבור, במקומות האלה אנחנו נזמן את אותם גורמים. שתי שכונות לשני עמים, פרויקט מיוחד. 50 שנה למלחמה שיחדה את ירושלים. עד כמה מורגשים ההבדלים בין השכונות הערביות ליהודיות? כוונתם של היהודים להדיר את רגלם של הפלסטינים מירושלים, וכמה שיותר לחנוק אותם. מיד אורי לוי ושאול אמסטרדמסקי בשידור מיוחד מהבירה. החיים החדשים של הרב מצגר. שבועיים אחרי שנכנס לכלא, הרב הראשי לשעבר מספר על החברות עם אולמרט, מרוצה מהתנאים באגף ה-VIP במעשיהו, ואוהב את האוכל. מיד הפרטים. איש של שפיות, כתבתנו באי לסבוס ביוון עם הישראלים שהקימו בית ספר לפליטים שעברו את הדרך הקשה בים מאפריקה וסוריה לאירופה. החיים שלהם מספיק מורכבים בלי שאנחנו נציף את הזוועות שקורות. חדשות הערב. ערב טוב לכם. רגע לפני שהנשיא טראמפ נוחת בישראל, במערכת הביטחון חוששים מהפגנות אלימות בשטחים. זאת אחרי אירוע הירי היום בחווארה. ישראלי נרגם באבנים בידי המון פלסטיני, פתח באש והרג צעיר פלסטיני. ובזמן הזה הנשיא טראמפ בכלל עסוק בסערה אחרת לגמרי. אנחנו הערב במשדר מיוחד. ענבל תמיר, כתבנו בשטחים, נמצא בחווארה. נתן גוטמן, כתבנו בוושינגטון. וכאן איתנו באולפן אמיר בר שלום, כתבנו המדיני, כרמלה מנשה, פרשנית לענייני צבא, וגל ברגר, ראש הדסק לענייני פלסטינים. מיד נהיה עם כולכם. בהמשך המהדורה נהיה גם עם אורי לוי, כתב הדסק החברתי וראש הדסק הכלכלי שאול אמסטרדמסקי, עם פרויקט מיוחד לרגל 50 שנה לאיחוד ירושלים. אנחנו פותחים תחילה איתך, אמיר בר שלום, כתבנו המדיני, ואתה מביא הערב כותרת. אתמול חשפת כאן שראש אמ"ן נמצא בוושינגטון, הערב אתה מספר לנו עם מי הוא נפגש? יום ראשון כבר מתחמם, ואת יודעת, מיכל, באביב פה באביב, ביום שני כבר אפשר לדבר על כמעט שרב. אני מתענגת בינתיים על כל טיפה קטנה של גשם, אם תגיע. תודה, יפת. ערב טוב. אנחנו סיימנו, מחר ב7:30, חדשות השבוע כאמור עם תמר אלמוג ויאיר ויינרב, בשבת ב8 רואים עולם עם יעקב אחימאיר, ואחרינו תוכנית הפתיחה של המרדף עם עידו רוזנבלום, ב10 תוכנית הסאטירה החדשה עד כאן, ואנחנו כל הזמן בפייסבוק ובטוויטר. סוף שבוע מצוין שיהיה לכם להתראות.